החליט לשבור שתיקה, ובראיון בלעדי הוא מבקש להציג את גרסתו, נקרא לו עוז, שם של גיבורים, בסדר? אוקיי. הוא לא רוצה שיראו אותו, לא רוצים שידמיו, הוא עשה את מלאכתו וזה. אז אולי תסביר למה אתה מתראיין מהגב ובשם בדוי. אני חושב שזה עניין ציבורי, אני לא האישיו בכל העניין הזה, ולכן המטרה שלי היא רק להעביר את המסרים ותו לא. בוא נחזור ליום שני שעבר, תאר לנו את מה שקרה. אני נמצא בתוך הרכב שלי בצד השני של הכביש, ופתאום אני רואה את כל התחנה המרכזית מתחילה להתפזר מאנשים. באותו רגע התחלתי לשמוע צעקות, הבנתי שזה פיגוע. יצאתי מהרכב, חיפשתי את מוקד האירוע, פתאום אני איתרתי את המחבל, בזמן שהוא התחיל לדקור אנשים, זיהיתי שהוא רץ בצורה אגרסיבית מהירה, ודקר את האישה המבוגלת, עם יד נפלה, ואז לא היה לי ספק שזה המחבל, אז החלטתי שאני כבר מבצע מרדף. רדפתי אחריו, הדבקתי קצת את הפער, ואז זיהיתי שהוא בא לדקור עוד אנשים בהמשך, כי למעשה זה היה האינסטינקט שלהם שם, והבנתי שבעצם האחריות על החיים שלהם מוטלת בידיים שלי באותו רגע. אני כבר הבנתי שאני הולך להידקר ברמה כזאת או אחרת, לקחתי את זה בחשבון, וצעקתי לו שיסתובב אליי. הוא הסתובב אליי, הייתה איזה מעט שנייה, שהוא הסתכל עליי לראות מה אני בא לעשות. אני קפצתי עליו עם בעיטת עדיפה, רוח אחורה מרחק מסוים, ומהרגע הזה למעשה התהפכה הקערה, הוא ברח לתוך החנות, ובחנות התחלתי כבר לקחת כל מה שהיה שם ולהתחיל לחוות פה, לפגוע בו. במקביל כבר זיהיתי שהוא מתחיל להתרכך, הוא התחיל כבר לאבד את זה. קפצתי לו ליד של הסכין, נעפתי לו את היד מהסכין ונכנסתי לחניקה עד שהוא התעלף. ובמקביל בזמן הזה כבר אנשים התחילו להצטרף. היו רגעים שפחדת? הדבר היחיד שאפשר לומר שזה היה חשש, כי הבנתי שאני הולך להתעקר וזה משהו שאין מה לעשות, אין בן אדם שלא חושש מזה. אבל זה לא היה... ניתבתי את החששות האלה לתוך נחישות ואגרסיביות, וזה משהו שאני... משהו שעל ידי הרבה אימונים אפשר לעשות, לנתב את כל התחושות השליליות למטרות טובות. בסרטון רואים שכולם רצים לעבר המחבל, ובאמת איש לא ניגש לפצועה. לא, אני לא בא להכפיש את הציבור. אני חושב שהציבור פעל יחסית... ובצורה טובה. העניין הוא שיש שלבים בלחימה, וזה משהו שצריך להבהיר אותו, ומי שלא מבין את שלבי הלחימה, פשוט שלא ידבר. השלב הראשון בלחימה הוא לנטרל את האובייקט, לנטרל את המחבל, ולאחר מכן לגשת הפצועים. בכלל לא מסתכלים על הפצועים, אין עניין בכלל בשלב הראשון. כן, אני ידעתי שיש אישה דקורה, אני כבר במהלך ההשתלטות צעקתי לשוטרים שתדעו יש אישה דקורה, אבל אני לא מצפה מאף אחד אחר לבוא ולתת דיווח מדויק על מה שקרה לפני רגע ההשתלטות. אנחנו מדברים פה על הסיטואציה האלימה ביותר שאפשר לדמיין. אז הדבר שחייבים לעשות זה כולם לקפוץ על המחבל, כמה שיותר אנשים, לא אחד ולא שניים. אנחנו לא יודעים כמה אנשים צריכים כדי להשתלט על מחבל. אני הצלחתי להשתלט עליו לבד, אבל זה לא אומר שלא יכולתי לעשות זה עם עוד אנשים. אם היו עוזרים לי, יכול להיות שזה היה קורה מהר יותר, יכול להיות שזה היה קורה בצורה יעילה יותר. אתה קורא לאנשים לקפוץ על המחבל, יכול מאוד להיות שהוא יתקוף חזרה. זה נכון, אנחנו לא יודעים איך המחבל יתנהג. יכול להיות שמתוך התוקפנות והאגרסיביות של אנשים יכול להיות שהוא ייבהל. לראיה הוא נבהל מהבעיטה, הוא קיבל את הבעיטה שלי והוא מהרגע הזה עבר למנוסה. אז אני חושב שצריך להפוך קערה מנתקפים לתוקפים ולהשתמש בכל החפצים שיש לנו בסביבה, אם זה תיקים, אם זה פלאפונים, אם זה מפתחות, כל החפצים שיש לנו בסביבה, לזרוק לו לפנים. וכן, צריך לקחת בחשבון שאתם הולכים להידקר, אבל פה זה...
לא תעמוד אדם רעך, זה כלל גדול שלנו, ואני חושב שאנחנו צריכים, יש לנו את האחריות המוסרית ליישם אותו. וכל אחד עם מערכת הערכים שלו, כמה הוא מוצא לנכון לסכן את עצמו עבור חברים שלו. מודים לך מקרב לב, תודה רבה. תודה, תודה רבה. בן אדם קול. כן. בן אדם פשוט מאוזן. אתה היית בורח לכיוון השני וצורח כמו... לא יודע, לא יודע. תשמע, הוא מומחה לקרב מגע. הבן אדם הוא מומחה לקרב מגע. לא יודע, תחשוב, זה נראה לי כאילו אינסטינקטים, זה משהו שקשה ללמד. נכון? זאת אומרת, אתה יכול ללמוד קרב מגע, וברגע האמת... אם את עושה פעולה 3,500 פעם בערך, היא הופכת לאינסטינקט. למה לא אמרת? בסדר, תשמעי, יש עניין. טוב.